יש לנו עוד בפרשה שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה לקחת שתי אנשים שיבנו את המשכן, לאחד קוראים בצלל, מאיזה משפחת בצלל? שבט יהודה, שבט המלוכה, השבט החשוב ביותר. ולשני איך קוראים? אליאב, שמאיזה שבט הוא היה? דן. מה זה שבט דן? השבט הנמוך ביותר מכל השבטים. השבט הכי מכובד והשבט הכי נמוך, הם בנו את המשכן. כי בכל שבט יהודה, שבט דוד המלך, יהודה אריה, יהודה אתה יהודוך אחיך, זה השבט בצלל בן אורי היה בונה המשכן, ואליאב בן אחיסמך משבט דן, שזה השבט האחרון, הלמטה, השבט שהיה למטה בעם ישראל, שתיהם בונים את המשכן, את הבית של אלוקים. מה הקדוש ברוך הוא מסמן פה? יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא אין אצלו מעמדות. החשוב ביותר והפשוט ביותר, שתיהם בונים את הבית של אלוקים. תפסיק למתג אנשים, הוא הבן של זה, וזה הדוד של זה, וזה כך, וזה כך. אל תמתג אנשים. לכל בן אדם יש את הגדולה ואת המעלה שלו. פרשת השבוע מלמדת אותנו, אלוקים מבקש לבנות לו בית, איך בונים לו בית? המשפחה הכי חשובה והמשפחה הכי פשוטה. שתיהם ביחד בונים בית לאלוקים. למה? כי אצל אלוקים אין מעמדות. אין מעמדות אצל הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, ממזר, אין לנו דבר יותר קשה מממזר. ממזר תלמיד חכם וכהן עם הארץ, כהן גדול עם הארץ, וממזר תלמיד חכם, מכבדים את הממזר תלמיד חכם. למה הוא תלמיד חכם? בתורה הקדושה אין מעמדות. אין מעמדות. הגמרא אומרת, מבני עניים תצא תורה, אתה יכול להיות עני, התורה יוצאת מבני עניים. אין לנו בתורה הקדושה, אני יותר ממך, אתה יותר ממני. אין כזה דבר בתורה הקדושה. כל בן אדם, כל יהודי חביב, אדם שנברא בצלם, כל יהודי המעלה שלו גדולה ביותר. להפסיק למתג אנשים, הוא דתי, הוא חילוני, הוא טוב, הוא ספרדי, הוא אשכנזי, הוא בעל תשובה, הוא לא בעל תשובה, כולנו אותו דבר. כל עם ישראל אותו דבר. מי בונה את המשכן? המשפחה הכי חשובה, המשפחה הכי פשוטה. הם בונים את המשכן.